את הארגון EyeC Radar, היה לי הזכות להיות מייסד שותף להקמה של הארגון הזה לפני כשלוש שנים, והיום אותו ארגון בעצם הפך משלב אינקובציה, ממש מגיע עוד מעט למס פרודקשן של מערכת שהוא חלק ממובילאי. ב-EyeC Radar בעצם אנחנו מפתחים את הרדאר, מה שנקרא ממש פול פרודקט, מההתחלה עד הסוף, זה אומר מהשלב התכנון והארכיטקטורה, דרך פיתוח של הסיליקונים, גם החלקים של ה-RF, גם החלקים של הדיגיטל, אנחנו בעצם מפתחים את כל הצ'יפסט, ובמקרה הזה ממש בתוך הארגון גם המכניקה של המוצר והפרודקשן של מוצר שלם שבסוף יוצא לדפלוימנט ללקוח. אחרי ההגיעה של הרעיון בנינו מודל מלא מאוד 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 חשוב להכנסה של כל הפרמטרים, כל העיוותים של השרשראות RF, מידול של התווך בצורה מאוד מאוד מדויקת בסביבת מטלה, בעצם עידנו את הקצה לקצה וראינו עוד את כל התופעות וכל מה שאנחנו מצפים לו לקבל בשטח עוד בסביבת הסימולציה. זה בעצם החלק הראשון. החלק השני זה לקחת את הדבר הזה בעצם וללא cost sensitivity, לקחת פלטפורמה של קומפיוט מבוססת סרברים שיושבת בתוך הרכב ולעשות deployment של כל האלגוריתמיקה הזו ממטלאב למשהו שיכול לרוץ בריל טיים. פיתחנו את הצ'יפים, את כל החלקים של הפרונט-אנד של ה-RF, ובעצם הגענו ככה לפלטפורמה מאוד מאוד מהירה של איסוף דאטה, ויצרנו דאטה, יצרנו מערכת מותקנת על הרכב בזמן מאוד מאוד מהיר, שמייצרת וידאו ארבע-ממדי, ומאפשרת לנו לבחון את הפרפורמנס, הביצועים של המערכת. כל הסביבה הזאת במטלאב עזרה לנו בעצם לדמות כל מיני תופעות שבתווך אוויר, בקומפוננטות עצמן, כל העיוותים, איך הם משפיעים על תמונת המקם ואיך הם מקלקלים ומפתחים אותה, ולפתח את המיטיגיישן, לפתח את כל האלגוריתמי התמודדות איתם, וכל זה עוד לפני שבכלל הצ'יפים שלנו יצאו לטייפ-אוט, או לפני שבכלל הייתה איזושהי מערכת פיזית בידיים שלנו. זה אפשר לנו גם לייצר מערכת הקלטות מאוד מאוד מהירה, שמקליטה את ה-Raw Data הזה, ואז אם אנחנו רואים בעיות באלגוריתמיקה ועיוותים בתמונה ואנחנו רוצים לבצע שינויים ולראות איך הם מגיבים, אנחנו לא צריכים לתקן ולהחזיר לשטח, אנחנו יכולים בעצם לעלות הכל לענן ולהריץ בצורה וירטואלית נהיגה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כל פעם עם אלגוריתמיקה אחרת, ולבחון את האלגוריתמים שלנו ולראות איך הם מגיבים. ועוד דבר חשוב זה השימוש שעשינו בטולבוקסים המוכנים של MATLAB, בין אם זה ה-Phased Array Toolbox שעזר לנו בעצם לדמות התנהגות של סיגנל שפוגע במטרות נקודה ומוחזר מהן, כאשר לכל מטרת נקודה כזאת אנחנו מגדירים את המיקום שלה, מהירות, את השטח חתך מקם שלה, וכל הכלים האלה בעצם היו כבר לעזרתנו מוכנים במטלאב. בתוך השרשרת יש לנו תשתיות מהמטלאב שמייצרים טסט וקטורים, זה בעצם ביטים שיוצאים בכל נקודה ונקודה בשרשרת, שכשאנחנו מפתחים את הצ'יפ הסופי הדיגיטלי ורוצים לעשות לו ולידציה ולבדוק האם האלגוריתמיקה שלו רצה כמו שצריך, בעצם יש לנו טסט וקטורס ומערכת אוטומטית שמשווה ביניהם ובודקת ככה האם יש באגים בצ'יפ האמיתי שאותו מייצרים. אנחנו מאמינים שהחזון של הרכב האוטונומי מתממש ממש בשנים הקרובות. בהתחלה זה יתחיל ממוניות אוטונומיות של מובילאי, ולאחר מכן זה יהיה גם רכבים אוטונומיים פרטיים. ולאפשר בעצם רדאר של אימג'ינג רדאר, פורד אימג'ינג רדאר, ברזולוציה מאוד גבוהה, בעלות נמוכה וגודל והספק נמוך. ואנחנו באמת מקווים שבכל רכב כזה יהיו הרדארים שלנו, של אינטל, שישה בכל רכב שמכסים בעצם 360 מעלות, ובעצם יצעידו את האנושות לעולם טוב יותר מהבחינה הזאת התחבורתית.